ואתם משחקים בו, ואתם מוצאים לי את המרקחת הסודית, הבנת אותי? נועה? נועה! נועה, נועה, תתעוררי כבר, נועה! אני הולך לקרוא להורים. אל תזוזי לשום מקום. מה זה? איפה אנחנו? ברוך השם שהגעתם. הגענו לאן? איפה אנחנו? אמנון שלח אתכם? אמנון? מי זה אמנון? מה קורה פה? לאן הגענו? הכל בסדר. ברוכים הבאים לעולם השמיטה. אמנון, לא נראה לי שיש מישהו בבית. ברור, איך יהיו? הם תקועים במשחק. מה זאת אומרת? בשביל מה באתי לפה? הסברתי לך כבר. מי שמצא את המשחק בטח ייכנס וישחק, ואז הם יצאו מהמשחק ויחזרו לצימר. מתי? לא משנה. פשוט תחכה שם עד שהם יחזרו ותעדכן. וואלה יופי. טוב, אולי יגיע עוד איזה משלוח של המבורגר. עולם השמיטה? על מה אתה מדבר? שלום לכולם. זה צמח מהמושב, אז זה שיש לו צימר. מה הוא עושה פה? אני שמח לראות שאתם מתקדמים בשלבי המשחק. המשימה הפעם, לברר אילו ירקות מבין הירקות שבעוגה מותר לאכול בשנת השמיטה, ואילו אסור. את הירקות שמותר לאכול עליכם לקטוף, אבל תיזהרו, לא לקטוף את מה שאסור. אתם עלולים לכפור. זה הבנו כבר. שימו לב, שעון השמיטה כבר מתקדם. עברו חודשיים בתוך שנת השמיטה וצריך להזדרז, כדי שתספיקו להכין את המרקחת הסודית, לפני שהשנה מסתיימת. על איזה מרקחת הוא מדבר? כל הזמן מדבר על איזה מרקחת. אין לי מושג. אולי זה קשור לסוד השמיטה? רגע, מה עם נועה? אתה יכול לעזור לה? כיוון שזאת הפסילה הראשונה שלה, אני משחרר אותה עכשיו. שיהיה בהצלחה. וואי, נועה. מצטער. יופי שחזרת, אנחנו חייבים להתקדם וללמוד את המשנה. בואו מהר. אז ככה, אנחנו צריכים למצוא את כל הירקות שמותר לאכול בשנת שמיטה ולקטוף אותם. ואנחנו חייבים לעשות את זה מהר, כי אין עוד הרבה זמן. כתוב שספיחי חרדל מותרים, אז מותר לאכול חרדל. אבל לפי רבי שמעון כל הספיחים מותרים, אז מותר לאכול הכל. ולפי חכמים, כל הספיחים אסורים. אז אסור לאכול כלום. מה אנחנו אמורים לעשות? חבר טלפוני. איזה חבר? קבלו. איפה הוא? לאן הוא נעלם? הוא שם! מה? שלום לכולם. אנחנו הולכים ללמוד עכשיו, בעזרת השם, פרק ד', משנה ה', את הסיפא של המשנה, שעוסקת באיסור שנקרא ספיחים. מה זה ספיחים? ספיחים הם צמחים שגדלים מעליהם, בלי שאדם זורע אותם או מטפל בהם. איך הם צומחים לבד? יש זרעים שנשארים באדמה מהשנה הקודמת. חלק מהם מצליחים לצמוח לבד, בלי שיטפלו בהם. אם הם צומחים לבד, למה שיהיה אסור לאכול אותם? הרי לא עשו בהם שום מלאכה אסורה. שאלה מצוינת. באמת מהתורה מותר לאכול את הספיחים. חכמים הם אלה שגזרו שאסור לאכול את הספיחים. למה? כי היו אנשים שהיו זורעים בסתר, בגינות שלהם, בשדות, והם היו משקרים ואומרים
שזה גדל מעצמו, מהזרעים של שנה שעברה. רגע, אבל אם אסור לגדל ירקות, כי אסור לזרוע, ואסור אפילו לאכול את הספיחים שגדלים מעצמם, מה אנשים היו אוכלים בשנת שמיטה? יש פירות שגדלים על העץ, לא נראה לי שזה ספיחים. נכון, אז אי אפשר לשתול עץ, ובאותה שנה לאכול ממנו. אז אין טעם לגזור על זה. נכון, ויש גם גידולים שנשמרים מהשנים שלפני השמיטה, כמו חיטה וקטניות, אז אותם מותר לאכול. מה זה? רגע, למה יונתן הזה הגיע לשיעור? איך הוא יצא מהמשחק? לא. אילן, מאיפה יש לו את המשחק? חשוב לדעת שכיוון שאיסור ספיחים הוא מדרבנן, חכמים לא תמיד אסרו את כל הגידולים. למשל, חכמים לא אסרו פירות. כולם מסכימים שפירות שגדלו על העצים, אין בהם איסור ספיחים. כמו כן, בצמחים שאנשים לא רגילים לגדל, כמו עשבי בר למיניהם. למרות שהם אכילים, אבל אנשים לא רגילים לגדל אותם, ולכן אין בהם איסור ספיחים. כן כל כך חשש שאנשים ירמו ויזרעו אותם בשמיטה. מצוין. המשנה שלנו עוסקת במקרה של צמחים שאנשים רגילים לגדל. ובכל זאת, יש כאן מחלוקת. רבי יהודה אומר, ספרי חרדל מותרים שלא נחשדו עליהן עוברי עבירה. לדעת רבי יהודה, אין כל כך חשש שאנשים יזרעו חרדל בסתר ויגידו שזה צמח מעצמו, ולכן רבי יהודה אומר שאם אדם מצא ספיחים של חרדל, כלומר חרדל שגדל מאליו, מותר לאכול אותם. למה שדווקא חרדל לא יהיה כלול באיסור ספיחים? שאלה מצוינת. חרדל משמש כתבלין. זה לא מזון שאנשים אמורים לסבוע ממנו. לכן היו מגדלים ממנו בכמויות קטנות, ואין כל כך חשש שאדם יזרע בסתר בשמיטה חרדל, כי אם הוא כבר יזרע בסתר, הוא יזרע מלפפונים, ירקות, דגנים, דברים יותר משמעותיים. אז לפי זה תבלינים מותר לקטוף. אבל יש פה תבלינים? רגע, לא בטוח שההלכה היא כמו רבי יהודה. צריך לקרוא את כל הדעות, ואז לראות כמו מההלכה. טוב, מה שבטוח זה שאין לנו עוד הרבה זמן. דעה שנייה. רבי שמעון אומר, כל הספיחים מותרים חוץ מספיחי כרוב שאין כיוצא בהם בירקות שדה. לדעת רבי שמעון, הגזרה הייתה מאוד מצומצמת, רק על מיני כרוב. לדעת רבי שמעון, רוב האנשים לא עוברים עבירות, ולכן אם מישהו מביא לך איזה מלפפון או ירק אחר, אתה לא צריך לחשוש שאולי הוא גידל אותו בסתר בשמיטה. אפשר להניח שזה באמת גדל מעצמו, מהספיחים של שנה שעברה. אבל כרוב הוא מיוחד, ולכן גזרו דווקא על כרוב. מכל הירקות בעולם, למה שיגזרו דווקא על כרוב? יש פה טעם שאין כיוצא בהן בירקות השדה. כלומר, הכרוב לא גדל מאליו בארץ ישראל. אם מוצאים כרוב בשמיטה, זה סימן שמישהו זרע אותו בשמיטה. אני מקווה שההלכה כמו רבי שמעון. זה נשמע הכי קל. כל מה שיכול לגדול מעצמו, מותר לאכול. מצד שני, מאיפה לנו לדעת איזה ירקות גדלים מעצמם ואיזה ירקות לא גדלים מעצמם? אין לו עוד הרבה זמן, אני מקווה שהוא יספיק ללמוד את כל המשנה. והדעה האחרונה במשנה, וחכמים אומרים, כל הספיחין אסורים. לדעת חכמים, כל המינים שבני אדם רגילים לגדל, כלולים באיסור ספיחים. אז הם הכי מחמירים. למה חכמים מחמירים כל כך? חכמים חששו שאם יהיו מינים כאלה שלא כלולים באיסור ספיחים, שאין אליהם את הגזרה, אנשים יתחכמו ויתחילו לגדל דווקא את המינים האלה. לכן הבינו חכמים שאין ברירה וצריך לגזור על כל הירקות שבני אדם רגילים לגדל. וכמו מי ההלכה? ההלכה, כמו חכמים, שכל הירקות שרגילים לגדל אסורים באיסור ספיחים. רגע, אם ההלכה כמו חכמים שכל הירקות אסורים, אז אין אף ירק שאנחנו יכולים לקטוף. מה אנחנו אמורים לעשות? רגע, אם ההלכה היא כמו החכמים, אז איך אפשר לאכול בכלל ירקות בשנת השמיטה? שאלה מצוינת. ירקות שזרעו אותם לפני השמיטה.
והם התחילו לנבוט, כלומר, התחילו לגדול אפילו קצת לפני שנת השמיטה, מותר לאכול אותם בשמיטה, אפילו אם רוב הגידול שלהם היה אחר כך בשמיטה. כל דבר שהתחיל לגדול לפני השמיטה, עכשיו מותר לאכול אותו בשמיטה. וואו. איזה משחק מגניב. פעם הבאה אני רוצה לצאת חבר טלפוני. אם אנחנו רוצים שתהיה פעם הבאה, אנחנו צריכים לסיים את המשימה הזאת ומהר. הרב אמר שמותר לאכול ירקות שהתחילו לצמוח לפני שנת שמיטה. אז אותם אפשר לקטוף. רגע, אז איך נדע איזה ירקות התחילו לגדול לפני שנת השמיטה, ואלה התחילו לגדול בשנת השמיטה? נקודה טובה. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדת וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.